טוב, לא רק גלובוס הזהב היה לנו כאן השבוע, הרבה, אבל לא רק. הנה 5 אירועים נוצצים שלא תגידו שפספסתם. בין טקס לטקס בהוליווד מצאו השבוע גם זמן להזמין את השחקן איתן הוק להטביע את ידיו ורגליו ברחבת התיאטרון הסיני המפורסם, כבוד גדול אפילו יותר מכוכב בשדרה. הוק בן 44 התפרסם כששיחק את אחד התלמידים של רובין וויליאמס בסרט ללכת שבי אחריו. מאז הספיק לשחק בעוד כ-55 סרטים, האחרון התבגרות שזכה השבוע בגלובוס הזהב. גם במעמד המרגש הזה קשה לחמוק מאירועי השבוע בפריז. I think we'd be wrong not to mention creative expression today, to not stand in solidarity with everybody in Paris right now and everybody all over the world who stands for freedom of speech. על הבלטה החדשה שלו, הוק חרט גם מסר אישי לנצח, את ראשי התיבות של אשתו וילדיו. בלונדון על המסלולים החל שבוע האופנה של הגברים. למרות שאת ההצגה השבוע גנב ג'ון גליאנו עם הקאמבק הגדול שלו, הקולקציה הגברית של המותג ברברי משכה את תשומת הלב. הבוסית של ווג אנה ווינטור והדוגמנית ג'ורדין דן, נעמי קמבל החדשה, הגיעו לתמוך. כל זה טוב ויפה, רק כדי למשוך את הזמן עד שיתחיל בפריז שבוע האופנה של הנשים. באחוזת גרייסלנד חגגו בסוף השבוע יום הולדת 80 לאלוויס פרסלי. אלמנתו פרסילה תהיה בת 70 השנה, הבת ליסה מרי תחגוג 47 בחודש הבא, אפילו הנכדה של אלוויס ריילי כבר בת 25. שלושתן הגיעו לאירוע הרשמי וחתכו את העוגה, מלך או לא מלך, 8 קומות מצופות זהב. So hard to believe, 80 years old, and it makes us realize, you know, how young he was when he passed. I'm in love. I'm all shook up. אלוויס מת בגיל 42, אך מדמים המומחים שהוא היה נראה היום לו היה חי. בעצם עבור המעריצים הוא אף פעם לא ממש מת. בווגאס החקיינים שמתפרנסים מדמותו כל השנה ערכו ערב מחווה לאיש שחיבר גם לאמריקה הלבנה, גם לדודה והדוד את הרוק'נ'רול. ואם כבר זמרים שמתו מוקדם מדי מרוב התמכרויות, ערוץ לייפטיים השיק את הסרט על סיפור חייה של וויטני יוסטון. It's never gonna work, Bobby, you know that. השחקנית אנג'לה בסט ביימה את הסרט. היא שיחקה עם יוסטון בעבר, זו פעם ראשונה שלה כבמאית. משפחת יוסטון נעדרה מהבכורה, היא לא שיתפה פעולה עם הסרט, במשפחה לא היו מרוצים מהתסריט, ובעיקר מהעובדה שבובי קריסטינה, הבת של וויטני, נדחתה ולא קיבלה את התפקיד הראשי. Sometimes to be silent is the greatest gift. You know. I'm gonna be Whitney Houston. את וויטני משחקת בוגרת הריאליטי, הטופ מודל הבאה, יאיה דה קוסטה. משפחתה של הזמרת גם לא הסכימה לאשר שימוש בגרסאות המקור עם קולה של וויטני, אבל גם דה קוסטה לא שרה בעצמה, היא רק עשתה עם השפתיים. דבורה קוקס, זמרת מוכרת בעולם ה-R&B, עשתה את העבודה הכי קשה בסרט וסיפקה את הקול הגדול לדמות של וויטני. וויטני ישודר בסוף השבוע בארצות הברית. האירוע המוזר של השבוע, הזמר קריס בראון, שמבחינתנו תמיד יהיה האיש שהיקה את ריאנה וניפח לה את הפרצוף, הופיע במועדון בסן חוזה, קליפורניה, כשפתאום נשמעו יריות מהקהל. 5 אנשים נפצעו קל, זו כבר פעם שנייה שזה קורה כשבראון בסביבה. באוגוסט האחרון המפיק שוג נייט נפצע מיריות במסיבה שבה הופיע קריס בראון. כעת הזמר הודיע בתגובה שהוא מפסיק להופיע במסיבות פרטיות, ככה זה, פיקוח נפש דוחה הופעה. בקיצור, עוד שבוע סוער, מה האירוע הכי שווה מבין 5? כנסו לנענה 10, תענו שם על החידה, אולי תזכו בפרס. מתנת, מיני 5 דלתות החדשה, עכשיו בישראל. עכשיו כמה מדברים על בועת הנדל"ן שנקראת